טוב, שלום לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרת זוהר הגאולה. זוהר הגאולה, הזוהר שיביא את הגאולה, בעזרת השם. אנחנו נמצאים פרשת בעלותך, אז יש לנו כמה וכמה קטעים בזוהר הקדוש, וכמובן אנחנו כבר עברנו איזה שבוע שהחכמנו יותר, ואנחנו מבינים כבר כל מיני דברים שקורים, ואני רואה לנכון לפעמים פשוט לחזור ולומר לכולם עד כמה חשוב השיעור הזה. כל שיעורי תורה, כל שיעורי התורה חשובים, כי בכוח התורה אנחנו נגלים. אבל אתם יודעים, מדי פעם אנחנו ככה עוברים במשך השבוע כל מיני עניינים, וזה רק מלמד לנו על הצורך הדחוף הזה ליותר ויותר לחזק את כוח התורה וללמוד פנימיות התורה, מכיוון שרבי שמעון בר יוחאי הובטח שבהי ספרה של ספר הזוהר יצאו מן הגלות ברחמים, שאנחנו כל כך צריכים את הדבר הזה. ומה שאני רוצה פה לומר פה בהתחלה, כאילו למה אני כל כך חם על העניין הזה, שמדי שבוע בשבוע אנחנו כבר עוברים כבר איזה 8 חודשים, כמעט 260 יום במלחמה הזאת, ומתחדשים לנו עניינים שבאופן העקרוני הם לא חדשים, והם מופיעים במקורות שלנו, ונתנו על זה שיעור שלם פה, מופיע במדרשה, וצריכים שאנשים יראו את זה עוד פעם ויחזרו לזה וכו' וכו'. אנחנו רואים שיש דברים מאוד מאוד לא פשוטים. הבלגן במדינה ובעולם רק מעיד על כך שהנה זה משיח בא, וצריכים לעשות את הכל להביא אותו ברחמים. אז מה שהתחדש לנו בשבוע הזה, עוד פעם התחדש, זה לא, כאילו, אני לא מופתע, אני מקווה שיותר ויותר אנשים יתחילו להבין את העניין הזה, עם מי יש לנו עסק. יש לנו פה עסק, אתם לא מבינים, זה לא סתם, פתאום, למה זה כל כך צף בזמן האחרון, בשנה האחרונה, למה העסק הזה צף? מכיוון שיש פסוק שאומר, תוסף רוחם יגבעון. כן? יש את העניין הזה של כשהרוח של מי שכנגד עולה, מתרוממת, החוץ פייסגי הזה, אז זה מעיד על כך שבמזל שלהם, מזלי הוא חזי, זה נקרא בלשון חז"ל, מרגישים שזה הסוף. ולכן אנחנו רואים תופעות של הפגנות שמעולם עוד לא היו כאלה הפגנות בארצנו הקדושה. ורואים איך בריש גלי אנשים שהיו בעלי תפקידים מסיתים לשנאת חינם, ומסיתים לדברים שיכולים להוביל לדברים נוראים לגמרי, כמו דוגמה מה שאהוד ברק אמר, כן, שהוא רוצה לראות 30,000 מפגינים שצרים על המשכן של ראש הממשלה עד שיעיפו אותו. תראו איזה דברים, משהו לא, איזה בריונות לשמה, והשוטרים אין להם את ההוראות לקבל, כי אנחנו, כמו שאמרנו כמה פעמים פה, מסונדלים, יש פה שליטה של השמאל על המדינה. ואני אומר לכם, חד וחלק, אנחנו נמצאים כולנו בשבי של הערב רב. אני אומר את זה, זה על דעתי, אני אומר את הדבר הזה, יהיה יותר ברור מיום ליום, משבוע לשבוע, מתגלים עוד דברים נוראים שאני מבין, ואומר את זה בריש גלי, אנחנו כולנו, עם ישראל הקדוש שנמצא בארצנו הקדושה, אבל לא רק, אנחנו נמצאים בשבי של הערב רב. הם שולטים במדינה, בממשלה, במוסדות, בהכל. הם שולטים. המיעוט הזה, הרעשני, הבריוני, הרשעי, הם פשוט, מה שנקרא, שולטים פה בהכל. הראש ממשלה הוא מסונדל, יש פה יועצת משפטית שאני לא יודע מאיפה היא הופיעה בכלל, מי נתן לה את הכוח הזה, ועל מה ולמה. אני יודע שיועץ זה מייעץ, ולא חייב לקבל את העצה שלו. אבל בעצם היא קובעת את הכל, לגבי הגיוס חרדים לצבא, בכל מה שאתם לא רוצים. הכל נגד תורת ישראל, עם ישראל, ארץ ישראל, ויש את הבגץ הזה, את ה... לא רוצה לקרוא להם שופטים, כי הם לא שופטים, זה שקר והבל וריק. יש פה שליטה מדהימה של המיעוט הזה, היענו אליטי על הרוב, על הרוב שהוא עם מסורתי, עם שואב את הקדוש ברוך הוא, עם שרוצה תורה ומצוות, רבים מהם תינוקות שנשבו, זה כל הסיפור, רבים מהם תינוקות שנשבו, אבל יש את
מובילים לשנאת חינם ולקרע בעם הזה, שאין קרע, כאילו העם לא קרוע, אלא מנסים לקרוע אותו ולקבוע שיש קרע. אז יש להבדיל בין הערב רב במהות שלהם, לבין התינוקות שנשבו, שהם פשוט נשבו והם מובילים. ויש עוד עניין, כמו שאמרתי קודם, שיש לעניין שלה, שאנחנו שבויים, כי הם בעצם, הם שולטים. ואין מה לעשות מולם, חוץ מאשר דבר אחד, והוא העיקרי, ועל זה אנחנו נמצאים פה. רק בכוח הרוח אנחנו ננצח. רק בכוח התורה, בכוח המצוות, בכוח הקדושה, זה הנשק היעיל ביותר והיחידי. מול הסיטרא אחרא, מול הערב רב, מול השקר של אומות העולם גם כן, מול כל הצד השני שנקרא סיטרא אחרא בלשון הקבלה, בלשון הערבית. ולכן כמה שיותר אנשים שמבינים ומודעים לדבר הזה, השתמשו בנשק הזה. זה נשק רוחני. לא צריך פה לא מטוסים ולא טנקים ולא כלי נשק ולא כלום. צריך פה פשוט שכמה שיותר שמודעים לדבר הזה, יעסקו בתורה, כל אחד לפי עניינו, ובתפילה, ובצדקה, וקבלת מצוות, ועניינים, ולזכות הרבים, וכו' וכו'. כמה שיותר יבינו את הדבר הזה, אנחנו מנצחים בגדול, וברור שבסוף השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. זה ברור. זה, איך אומרים, משחק מחור. כל הבעיה היא מה יהיה עד אז. עד שיימש חזון אחרית הימים, עד שמשיח צדקנו מתגלה, מופיע וגואל אותנו, מה אנחנו עוברים עד אז? וכבר עברנו די ועותר, דברים לא נעימים בלשון המעטה. ולכן הכוח שלנו זה כוח התורה. אני אומר לכם, אני חדור בדבר הזה, אני חי את זה, אני נושם את זה, זה ברור לי, ואני מעביר את זה לכל מי שאני פוגש, בכל הזדמנות שנותנים לי, איפה שלא יהיה, הוזמנתי לשבתות, הוזמנתי להרצאות, להתוועדויות, ודברים שכאלה, שיבינו כולם, רבותיי, תבינו, אין יותר מ-24 שעות ביממה, ואין יותר מאשר 60 דקות בשעה. מבינים? זהו, אז מה מדובר פה? ביום, ביממה אחת, 24 שעות, כפול 60 דקות, אין אבדה כאבדת הזמן. הזמן זה הדבר הכי יקר שיש בעולם, שלא ניתן להחזיר אותו אחורנית, רק קדימה. אז אם כן, הקדימה ברור לנו מה יהיה, דיברנו על זה בפעם הקודמת, בשיעור הקודם, מה המצב הסופי, מה זה ארץ ישראל, מה הגבולות שלה, ולא כמו שהאום קבע, מה יהיה בהר הבית, ברור לחלוטין, לא מסגדים, לא כנסיות, לא עבודה זרה, לא זה ברור שיהיה בית מקדש. כן, אנחנו, מה שנקרא, כמו שהם רוצים, האלה כאילו לומר זה דבר לא טוב, אנחנו משיחיים, מה שנקרא, אבל של יהודים, כן, של היהדות, של קדושה, כן, ברור לנו. אז תבינו, טוב, טוב. השבוע יצא לי לשמוע, ממש מזעזע, כאילו, שני אנשים בתפקידים הכי הכי שרק יכול להיות, בהגנה על העם, על המולדת ועל העניינים, ביטחון. אחד זה ראש השבק, שהיה בתקופה שבה, כן, לפני איזה 20 שנה, משהו כזה, הוא היה ראש שבק, שם היה שם איזה קטע בכיכר מלכי ישראל, ובעקבות זה, אז יש את יגאל עמיר שם בכלא, וכולי. בקיצור, הוא היה ראש השבק, אתה היית אמור להיות אחראי על ה... שזה לא יקרה, נכון? והנה, זה קרה, נכון? טוב, מה אומר ראש שבק? שבק זה שירות ביטחון כללי, רבותיי, זה לא צחוק. עכשיו, תבינו למי הם נותנים להגיע לתפקידים האלה, כלומר, זו שיטה של השמאל בכל התפקידים הכי בכירים. אתם מבינים? אז עכשיו, מה קורה? אז אותו אחד אומר, איזה משהו מדהים, כמו החרדים, תראו לב, בהפגנה, זה מוקלט, מוסרט, עניינים, החרדים והחרדניקים, כלומר גם הדתיים הלאומיים, הוא קורא להם ראש שבק לשעבר, שכל סודות המדינה יודעות לו, הוא קורא לנו, לכל שומרי התורה ומצוות, ג'יהאד יהודי, ואנחנו, לפי דבריו של ראש השבק הזה, מהרה התפנה, מה שנקרא, למקום שמראוי לו, אז מה? אנחנו מהווים סכנה קיומית למדינת ישראל. שומעים? לא החמאס, לא הפתח, לא החיזבאללה, לא האיראנים, לא החות'ים, לא. אנחנו.
שומרי התורה או מצוות שמאמינים באמונה שלמה בביאת המשיח, בניית בית המקדש וכולי, אנחנו שברוך השם מתרבים ונתרבה ונהיה פה הרוב בוודאות וכולי, בקיצור, אנחנו מהווים סכנה קיומית לעם ישראל שבארץ ישראל. תבינו את הטענות, זה ממש מזכיר לי, שבמה האשים נמרוד, נמרוד, מי זה נמרוד? המורד הראשון בהיסטוריה, נמרוד, הוא מרד בקדוש ברוך הוא, הכופר הכי גדול. במה הוא האשים את המאמין הכי גדול, שזה אברהם אבינו? במה הוא האשים אותו? הוא האשים אותו בכפירה, לא פחות ולא יותר. שומעים? הכופר הגדול, המורד הגדול בבורא עולם, מאשים את המאמין הגדול בכפירה. ולכן, זרק אותו לכבשן האש, והשם הציל אותו כמובן. נצח ישראל לא ישקר. תמיד ננצח. דין הנצח יהיה בוודאות. אז אם כן, מה קורה פה? זה ראש שבק ככה מתבטא. והנה השבוע אנחנו פתאום מתבשרים בעוד איזה כוכב, לא פחות ולא יותר מאשר ראש המוסד. מוסד, שם דבר, מרגלים בכל העולם, עניינים, פעולות מיוחדות, עניינים, טטטם, סיפורים מאוד לא פשוטים, המוסד הישראלי ידוע וזה, נו, למי נותנים להגיע לתפקיד הזה? אנשים שהם שייכים לצד ההוא. קולטים? ועכשיו התגלה פרצופם אחרי שנים שהם היו בתפקיד ושמחנו עליהם, פתאום התגלה הפרצוף האמיתי והנה הוא פותח את פיו, כן? פי בלעם בן באור, ומה הוא אומר? שאנחנו המאמינים באמונה שלמה בביאת המשיח, אנחנו הדתיים שומרי התורה ומצוות, זה ראש המוסד, שימו לב, קודם כל דיברנו על ראש השבת. אז מה אומר ראש המוסד? שאנחנו כן מאמינים שיכולים לשרוף את חווארה ועוד כל מיני סיפורים כאלה. מה מדאיג אותו? שישרף חווארה. מה זה חווארה? זה לא מקום של טיילת. זה מקום שבו נרצחו כמה וכמה וכמה יהודים. כשסוף סוף, כשהיה איזה רצח שם של שני האחים, מי שזוכר אותם, וחבר'ה שם העלו באש כל מיני מכוניות ועניינים, איזה רעש היה מצד השמאל. שורפים את חווארה, עולה בלהבות. מה זה החווארה? כן שלצות, כן שוצים, מה זה הדבר? צרעות וכו'. זה מדאיג את ראש המוסד לשעבר. רק תבינו איך אמר אתמול איזה מישהו, אם היינו יודעים את זה לפני כן, היינו מפללים יותר חזק, אנחנו לא קולטים איזה אנשים שלטו ושולטים בנו. לא קולטים, לא מבינים. ולכן אנחנו צריכים להבין, כל הסיפורים האלה, עם חוק הגיוס וסיפורים האלה, לא מספרים את כל האמת. אתם יודעים כמה עשרות אלפי בחורים לא דתיים, אני לא רוצה להגיד חילונים, בכלל משתמטים מהשירות בצה"ל, ועושים על זה רעש, זה הרבה יותר מאשר כל החרדים, רק שתהיו בעניינים. חד וחלק, בלי שום סיבה, לא בא לי, לא בא לי, לא רוצה, לא בראש שלי, שבכלא, שבכלא. ואין סיפור כזה, לא, אין את המספר, לא מספרים את המספר של זה. משהו שלא יאומן. אתם קולטים, אבל כל זה בשביל לעשות כאוס, ורעש, ובריונות, ועניינים, וזה, רק לא ביבי, וכו' וכו' וכו'. אוי אוי אוי, ומה עשו מבן גביר, מה עשו מסמוטריץ', מה עשו מכל... אתם מבינים? פשוט יש פה עולם של שקר. והעולם השקר הזה, רק האמת יכולה לנצח אותו. והאמת היא בעצם עסק התורה. כמה שיותר אנחנו נעסוק בתורה, ונחזק את לומדי התורה, ואת התינוקות של בית רבן, ואת כל ענייני הקדושה של עם ישראל בתורה, בתפילה, בצדקה, במה שרק אפשר, כמו שהרבי מלובביץ' אמר, עשו כל אשר ביכולתכם להביא את משיח תיקנו, כי זה הפתרון היחיד, אין פתרון אחר, אין משהו אחר. אף אחד לא יכול מולם, רק שתבינו טוב טוב, אתם לא מבינים מה הם מסוגלים. אתם לא מבינים מה הם מסוגלים, אתן לכם דוגמה, ראיתי פעם סרט, שהפיצו אותו, וזה היה תחקיר, אחרי שנים שאז מותר כאילו לדבר, אתם מבינים, שירות הביטחון, עניינים, סיפורים, ושם עלו על איזה עוול, אחד מאלה שנודעו, כי יש עוד הרבה שלא ידועים, ייקח שנים עד שהתפרסמו, בחורה, צדיקה, בחורה מקריית ארבע, למדה באולפנה שם, למדה באולפנה, מה היא מצפה? מה היא רוצה? להקים בית נאמן בישראל. להתחתן עם אדם ירא שמיים. להקים בית נאמן בישראל.
להביא ילדים לעולם בקדושה, בטהרה וכולי. זה מה ש... כל הבנות הדתיות, בבנות אולפנה, ודאי, איזה שאלה, וזכו להקים, ויקימו, ומקימים, וזה, ומציעים לשידוך. מציעים לשידוך. והיא מתחתנת, רק לראות את התמונות, רק לראות את התמונות שלה בחתונה, הקלה הזאת, הצדיקה, התמימה, התאורה, מה זה באמת, חבל על הזמן, ואיזה עושר בעיניים, וברוך השם, והחתונה, והריקודים, רק לראות את זה. איי, איי, איי. ומה מסתבר? השבק הישראלי, שיחפש את החבר'ה שלנו שהם לא אוהבים את האויבים שלנו. איי, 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 הם טובים בלרדוף אחריהם. השם ירחם. מה עושים? שותלים שמה בחור שעובד בשבק, והוא מתחיל להיכנס למסגרות של הישיבה במקום, וזה, והוא כאילו לומד, וסיפורים, הוא שתול, שבק מחזיקים אותו, ועניינים והכל, והוא נראה אחד מהחבר'ה, וזה מרגל בתוכנו, מה שנקרא. והם מתחתנים, ומביאים לעולם 7 ילדים, קולטים, השבק עומד מאחרי, לידת 7 ילדים בבלוף, בשקר, בעבודה על הבחורה. והיא בתמימות, התכוונה בזה. לא, כל אחד ביא 7 ילדים לעולם. עד שהתגלה הבלוף הזה, השקר הזה וכו', וכמובן הוא נעלם בעניינים, והבחורה כל כך שבורה, היום היא כבר בסביבות גיל 50 נדמה לי. איי, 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 מסכנה, היא הייתה שבורה לגמרי, ירדה באופן חיצוני, ככה זה נראה מהדרך ועניינים. שבורה מכל מה שעבר עליה וגם הילדים. בקיצור, כואב הלב לראות את זה. ורואים שם ברעיון, בתחקיר הזה, רואים את אחד מראשי, או השבק, או המוסד, או משהו כזה, שואלים אותו, איך אתם עושים כזה דבר לבחורה הזאת? איך אתם עושים? הוא אומר, זה מטעם ביטחון ישראל. מה ביטחון ישראל? שאתם מחפשים לחפש יהודים, שומרי תורה ומצוות, שלא שותקים לערבים? יש להם גאון ישראל? ככה גורם לו יכול להרוס את החיים שלה? זה למען ביטחון ישראל. שמעתם? תירוץ? מתוחקר, אחד מראשי השבק או המוסד שהיו פעם? יש את זה, אפשר לדעת איך למצוא את זה, אני לא זוכר את השם של זה, של הסרטון באינטרנט, לראות את הדבר, הבושה וחרפה, אני פה מאוד קיצרתי לכם. איזה אכזריות, איזה רשעות, איזה דבר זה? ביטחון, תחת ביטחון ישראל. והיום אנחנו רואים שתחת ביטחון ישראל, החבר'ה האלה, מדברים על מצור, על ראש הממשלה, מדברים על, נגד הדתיים, נגד החרדים, אנחנו עושה האיום למדינה וכו', וסיפורים, ולא מעניין אותם כל כך הרבה נופלים דתיים נפלו. לא, זה לא מעניין אותם. הישיבה באלי 18 נופלים השם יקום דמם, זה לא אמר, הם עדיין הישיבה באלי המושמסת על ידי אותו השמאל וזה. רבותיי, אתם מבינים עכשיו, מי יש לנו עסק? קולטים, עם מי יש לנו עסק, וזה רק מה שאנחנו יודעים, ומה שהתגלה, יש עוד הרבה דברים שלא התגלו, שלא התגלו, כל מיני סיפורים. אבל אז אתם מבינים שאין לנו על מי נשען, אלא אבינו שבשמיים, והכוונה היא שאבינו בשמיים, יש לו את משה רבנו שבדור, שהוא אומר מה אנחנו צריכים לעשות, ואנחנו, החובה על כולנו היא, עשו כל אשר ביכולתכם להביא בפועל את משיח צדקנו. זו המשימה. אין משימה אחרת גם לפרט וגם לכלל. לסיום הניצחון, להחזרת החטופים, למה שאתם לא רוצים. הכל עשו כל אשר ביכולתכם. כל פעולה מקרבת הגאולה. כל פעולה, בכל דבר. עוד תורה, עוד תפילה, עוד צדקה, עוד... זה מקרבת הגאולה. וברגע שמלך המשיח מתגלה, נגמר הסיפור של כל הסטרא אחרא. נגמר הסיפור של ביידן ובלינקן ואיראן וחיזבאללה ופתח וחמאס וערב רב וכל, נגמר הסיפור. זהו זה. לכן המשימה היא, עשו כל אשר ביכולתכם להביא בפועל משיח צדקנו. אין משימה אחרת, זו משימת המשימות ההיסטורית ביותר. וזה הפתרון לכל העניינים, גם לפרט וגם לכלל, כמו שאמרתי קודם. אז אנחנו ככה אחרי הפתיחה הזאת, בואו ניגש לתכלס, ועם פרשת השבוע שלנו,
בואו נראה מה מופיע פה בזוהר הקדוש, בזוהר הגאולה, הספר שזכינו להוציא לאור בחסדי השם יתברך. ומאחריי נמצאים פה את הספרים שזכינו לפני כן, הראשון בהם עתה ידעתי, כל ענייני התגלות מציאותו של מלך המשיח בדורנו. מימינו שמה נמצא החידה והגאולה, זה הספר האחרון שיצא, זוהר הגאולה, ויש פה מאחריי את עד מתי, כמה חשוב לבקש לדרוש ולתבוע את הגאולה, ולידו יש את יקרב משיחי, כל מה שמקרב את הגאולה, ושם יש איזה משהו שלא כל כך רואים אותו טוב, זה קיצור של עתה ידעתי, זה נקרא וקם שבט מישראל, הכל על פי ההלכה, ענייני משיח וכו'. אז זה המשימה שלנו, להביא את משיח תתקנו, הוא כבר יעשה את העבודה, הוא מקבל כוחות אלוקיים, ענקיים, שאף אחד לא יכול לעמוד מול הכוחות האלה. כל הרוע והרשע בעולם לא יוכלו לעמוד מול ארבע הרוחות שינוחו על מלך המשיח, מהרה יתגלה ויגלנו. ונח עליו רוח הוויה, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. כל הרוחות האלה, כל הכוחות, כוח אלוקי ענק, ויקה ארץ בשבט פיו. ארצות שלמות, הוא רק מוציא מהפה, ואסונות טבע מגיעים על אותן ארצות. והיקה ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ומית רשע, הוא מוציא מהפה שלו את השם של הרשע, אומר מילה כמו שהיה עם רבי שמעון בר יוחאי. טוב, אם זה רבי שמעון בר יוחאי, קל וחומר מלך המשיח, אתם מבינים מה זה? המטה של משה רבנו, יהיה לו אותו גם כן, שאיתו הוא חצה את הים, איתו אפשר לפעול כל מיני פעולות, המטה הזה עומד לחזור, המטה הזה, והיקה ארץ בשבט פיו, מוציא, רבי שמעון הוציא מהפה, אמר על מישהו שלא מצא חן בעיניו, הפך, נתן לו מבט, הפך אותו לגל של עצמו. איזה כוחות אלוקיים יהיו למלך המשיח? כל החבר'ה האלה לא יוכלו לעמוד מול זה. לאף אחד, כל הצבאות בעולם, כולם, וכל המחבלים, וכל הטרור, כולם, וכל תומכי, אף אחד לא יוכל לעמוד מול הכוח האלוקי הענק הזה. ולכן מי שמבין עניין, צריך להיות שקוע, מבוקר עד ערב, איך אני מחיש פעמיו של משיח צדקנו? איך אני עושה את זה? מה אנחנו עושים? אז לומדים בזוהר הגאולה, ולומדים כל מה שקרב את הגאולה, ולומדים רמב"ם, וחיטת, ועניינים, וזה, ותפילות, בכוונה, וכו', ותהילים, בכוונה, כל מה שרק אפשר. כל אחד במה שהשם נתן לו מתנה, זה ביזכה את הרבים, זה בגופו, זה בממונו, זה כל אחד, זה בנאומו, כל אחד יכול וצריך ומחויב לפעול למען ביאת משיח צדקנו. אז אם כן, אומר הזוהר הקדוש בפרשת בעלותך, בספר הזה זוהר הגאולה הבאנו את זה הכל מצוצץ, רק ענייני משיח וגאולה, אומר שיבואו ימים לפני ביאת המשיח, שיתקיים בישראל כמו שהיה ביציאת מצרים. מה נאמר שמה? וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא. ככה נאמר. כלומר, יוסף מייצג את העניין של הדעת וההשגה בתורה. ואז כשאין דעת, דעת חסר תמי קנית, התמררו החיים שלהם. כמו ששלטה הגלות במיטת יוסף ובדור ההוא, כך יהיה גם העניין הזה של בדור האחרון שלנו, יש כאלה שעוני הממון לא ייתן להם כוח לעסוק בתורה כראוי, אנשים טרודים, כל כך הרבה סיפורים שאנחנו שומעים, השם ירחם על עמו ישראל, אבל השפע בדרך אלינו רק שלו בעניינים. לכן אומר פה הזוהר הקדוש, בגלות האחרון, העניות נקראת מיטה. אין מיטה, אלא עניות. אני חשוב כמו מת. אתה רואה שאנשים ברגע ש... קשה להם עם הפרנסה, קשה להם עם לפרנס את המשפחה וכו' וכו'. ואתם רואים שהערב רב מנסה עכשיו להקשות עוד יותר על עובדי התורה, עם התקציבים, לגנים, עניינים והכל. אז הקושי הזה הוא גם לא נותן לעסוק בתורה כמו שצריך. וגם יש כאלה שנשברים ומגיעים כל מיני דברים לא רצויים, השם ישמע. אז לכן הוא אומר, אני חשוב כמת. כל זה בא לקיים בהם מה שכתוב, וישרתי בקרבך עם עני ודל, וחסו בשם הוויה, בשם השם. כל זה בשביל שיתקיים במה שכתוב, ואת עם עני תושיע, הוא יושיענו, חד וחלק. אומר הזוהר הקדוש ממשיך ואומר, ואלו העשירים שבישראל, יתקיים בהם מה שכתוב, נרפים אתם נרפים. מה הכוונה? נרפים ואצילים בלימוד התורה, הם לא לומדים בעצמם. ועוד, אומר הזוהר, תראו איזה גילוי, הם נרפים מלעשות חסד עם בעלי התורה שיוכלו לעסוק בתורה. ואנשי חיל, שזה התלמידי חכמים,
שמסובבים על פתחי נדיבים לאסוף צדקות, מעיר לעיר ולא יחוננו, אין מי שירחם עליהם. פשוט, אני אמרתי, אתם יודעים, בעקבות המציאות שבה אנחנו נמצאים, שהשקר חוגג, אז כולם יוצאים, יוצא השמאל הזה בערב רע, מנסים לעשות את הסיפור שלהם מול החרדים וזה, כי הם לא, א', הם לא מבינים את המעלה של לומדי התורה, וכמה היא שומרת על עם ישראל, כמה הלימוד תורה הוא חשוב. ודבר שני, יכול להיות שבשורש שלהם, כשהם מבינים את זה, לכן הם מנסים לפסול את זה. איך אומרים? שזה ירד, שהלימוד תורה בישראל ירד. כי זה בעצם הכוח נגדם. אתם יודעים, זה פשוט לא יאומן, לא יאומן הדבר הזה. כמה, ראיתי גם איזה מדרש מסוים שמדבר על זה, שהם מנסים לפגוע בלימוד התורה. הם מנסים לפגוע בלימוד התורה. בן גוריון אמר פעם, ככה שמעתי מהרב דרוקמן מקריית שמואל, בן גוריון התבטא פעם, זכינו לעלות לארצנו מיליון עולים דתיים שכיום הם כבר לא דתיים. שומעים? המכריז על הקמת המדינה, מה הוא אומר? הוא מתפאר בעניין הזה. העלו מיליון יהודים דתיים שהאמינו בארץ ישראל הקדושה, יש כאלה שנשקו את האדמה כשבאו התימנים, ועניינים, ולקחו אותם לקיבוצים, ולהוריד להם את האמונה, היה מה? רואים בקיבוצים, היו דפים עם הוראות איך להוריד להם את האמונה. זה הערב רב, יודע, לעשות נזקים, ילדי תימן, בעניינים, ילדי טהרן, ועוד ועוד כל מיני פשעים למיניהם. עד כדי כך, עד כדי כך. אלינו מיליון דתיים שהיום הם כבר לא דתיים. אבא שלי עלה מטורקיה בגיל 15, הוא היה דתי בטורקיה, היה דתי. והסבתא שלי מצד אמא שלי, מה זה צדיקה הייתה, חבל על הזמן, ברוך השם היא גם נפטרה צדיקה, אבל בינתיים ההורים שלי שאלו בפה, ופה השלטון פה דאג להוריד להם את זה, שמו אותו בקיבוץ חילוני והוא ברח משם. אבל אחרי שברח והגיע מקור דתי, אחרי כמה זמן, עם הזמן, נעשה מה שנעשה פה, עם השליטה שיש כאן, ואני כבר גדלתי בבית חילוני, אמנם עם אמונה ומסורת, אבל בית חילוני, בלי שמירת שבת, וכו' וכו'. איי, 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 אז מה אמרתי? אתם באים מחוק גיוס חובה, למה, לחרדים? כן? כי אתם לא מערכים את לימוד התורה כמה הוא חשוב? אני חושב שצריך לעשות חוק הפוך. עוד פעם, זה בעננים, זה לא יקרה. על פחות מזה הם מתנגדים. חוק לימוד תורה חובה. חוק לימוד תורה חובה. עם ישראל צריך את התורה. יופי. אתם רוצים להתגייסו? גם אתם צריכים להתגייס לעולם הישיבות. אתם צריכים להתגייס לעולם הישיבות, לשבת וללמוד כך וכך. אם זה הצבא שנתיים או שלוש, שניים, שלוש, לשבת בגיל מסוים, ללמוד לפני, כן, או מבר מצווה, או זה, להיכנס תלמוד תורה. כן, ככה כמו שחזקיה המלך עשה. חזקיה המלך, דקה חרב בית המדרש, וזהו, קבע עודה, לכן היו לו ניסים ונפלאות, 185 ראשי גייסות, מכה אחת, הוא יושב למיטה שלו, מקיפים את ירושלים, צבאות, איזה גודל של צבאות, יא חביבי לב, הוא לא מתרגש, ריבונו של עולם, אני ישן על מיטתי, סומך על לימוד תורה שהוא מרבית בישראל, אתה תעשה את העבודה, ועד באו מלאכים מיוחדים, השמידו את כל האויב, בלי שום יריעה, בלי טנקים, בלי מטוסים, בלי כלום, שום דבר, אפילו, כן, לא צריכים את ביידן, לא צריכים בלינקן, לא צריכים, צריכים תורה, צריכים כמה שיותר תורה, ואנחנו משפיטים אותם, את כולם, מבפנים ובחוץ, שובר אויבים ומכניע זדים, חד וחלק. אם כן, אז מה? ממשיך הזוהר הקדוש ואומר, אתם נרפים, עצלים בלימוד התורה, אתם לא לומדים בכלל תורה. ועוד פירוש אחר מביא הזוהר, ונרפים הם, מה הם נרפים הם? אומר הזוהר, בכובד המס. מה השירים אומרים? שמחמת כובד המיסים שיש עליהם, הם לא יכולים לתמוך בתלמידי חכמים בעולם התורה. וזה לא נכון, אומר הזוהר, אלא אתם נרפים. יש לכם כסף וטיולים באירופה, כל יומיים שלושה, ובארצות הברית, ובמזרח הרחוק, עודו ובכל השטויות האלה, ויש לכם כסף לפה, כסף לשם, ויש לכם, אתם נרפים מלהחזיק את עולם התורה. אם הייתם מבינים, הייתם מתחננים, תנו לי להיות שותף בלהחזקת אברך, בהחזקת לימוד תורה וישיבות. אתם יודעים, יש עדה מאוד קדושה, העדה החלבית. העדה החלבית
הם מוקמים בכל מיני מקומות, אבל בפלטבוש, בניו יורק, יש חבל על הזמן, כל מנהטן, בעלי עסקים, קומות שלמות של אנשים שהם בלי עין הרע, יש להם ברכה גדולה, וזה אנשים ששומרים שבת, טהרת משפחה, כשרות, מנכחים את הילדים בישיבות, והם מתפללים 3 תפילות ביום, וכולי וכולי, וכאילו הם מחזיקים את עולם התורה, אתם יודעים, מיליונים של דולרים, מיליונים של דולרים בארץ ובחו"ל. ממש, הייתי פעם בפגישה עם אחד מהם שם, הוא אמר, אתה לא יודע כמה, אנחנו מחזיקים את עולם התורה. חד וחלק, כי ברור לנו, התורה זה אם חיינו ואורך ימינו, זה התכלס. זה התכלס. אם אנשים היו מבינים, היה צריך כל אחד שיש לו, לא משנה, לא צריך להיות מיליונר בשביל זה, כן? כל אחד שישאף, שהוא נגיד, הוא לא יכול לשבת ללמוד כל היום תורה, יש לו איזה עסק, והוא ברוך השם מסודר מבחינה כלכלית וכו', כמובן אחרי שהוא בדק אצלו במשפחה הקרובה שאין מישהו שצריך עזרה, כי לפי ההלכה קרוב קרוב קודם, אז אם כן, הוא צריך לחפש לראות איך אני יכול לתמוך בלומדי תורה. הדבר, אחד הדברים הנפלאים והיפים הם, מה שנקרא, העסקה שנקראת יששכר וזבולון, שזבולון הוא איש העסק, מחזיק את אותו יששכר שלומד תורה, והוא מחזיק אותו כל חודש ו... מעביר לו בשמחה שמחזיק בן תורה, מחזיק אברך, בעל משפחה וכולי, עוזר מאוד, הוא יכול להמשיך ללמוד תורה וכולי, אם היו אנשים מבינים את זה, אז צריך לעשות חוק כזה. אבל איזה חוק, עד שמשיח לא יבוא, אנחנו בבעיה. דהיתם, מה אומר הזוהר הקדוש, כבדים אינו בכובד המס, זאת אומרת שבאמת זה אמת, הם כבדים בכובד המס, שיש עליהם הרבה מיסים, ולכן הם לא עושים חסד עם תלמידי חכמים. אומר הזוהר, אבל זה לא נכון. אלא זה להפך, כי מה, בגלל שהם לא תומכים בתלמידי חכמים, הם לא תומכים בתורה, זה מה שגורם לכובד המס עליהם. זה מה שמביא עליהם, כלומר, פרקת את העול תורה, מביא עליך עול מיסים. ולא כובד המס גורם לזה, אלא זה שהם לא תומכים, זה גורם שיהיה להם כובד של מיסים. ולכן אומר הזוהר הקדוש, בשביל זה שהם לא תומכים את התלמידי חכמים, נאמר בהם הפסוק, תכבד העבודה על האנשים, ויעשו בה, דהיינו כובד המס עליי, הוא העונש שלהם שבאמת יהיו עליהם יותר מיסים, כובד המס יהיה עליהם, ואז תחילתם זה ברצון, וסופם זה בעונש, אין להם ברירה, אתם לא רוצים לתת, אז תקבלו מהמדינה כל מיני זה, מיסים. אז אומר הפסוק, תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שקר, זאת אומרת שלא ידברו יותר דברי שקר, לא יעלבו, יבלפו וכו', מכיוון שהם היו משקרים ואומרים שכובד המס עליהם, לכן הם לא יכולים לעשות חסד, לתמוך תלמידי חכמים. אבל באמת, העונש שלהם שבאמת הם יהיו צריכים לתת מיסים, חד וחלק. אבל המיסים ילכו לאן? ילכו להשם ירחם. כן, להחזיק כל מיני דברים שאנחנו לא באדם בכלל. אוי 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 אוי, מה עוד? אם אפילו שיש כובד המס עליהם, אם הם היו שמים את ביטחונם בקדוש ברוך הוא, והיו עושים חסד ללומדי התורה, היה להם ממון לכל, לאכול. אבל מכיוון שהם משקרים בדברים שלהם, במה שהם שמו ביטחונם, בממון הם שמו את ביטחונם, שזה שקר, ואז הם אומרים שמחמת כובד המס שמכביד עליהם, הם לא תוכלים תלמידי חכמים, הם לא בוטחים בקדוש ברוך הוא. לכן אומר הזוהר הקדוש, כי תבן אין ניתן, לא ניתן תבן, מה הכוונה? גם ממון שהוא שקר, שהשווי שלו, השווי שלו, הערך שלו זה כמו תבן, גם זה לא ינתן להם. למה? מכיוון שבו הם טענו בתחילה שקר לקדוש ברוך הוא, שאין להם ממון לתת את חכמים, וחמת שהם לא ישעו, ולא ידברו דברי שקר, ולא חסו בשם השם, כי לא בטחו בשם השם, לכן תבן, אפילו אין ניתן להם הממון הזה שהוא בחינת תבן, לא ניתן לעבדיך. זה מה שהיה אצל פרעה. ואם תורה, מאיפה הם יפרעו את המס? הם לא מרוויחים המון, מאיפה הם יפרעו את המס? לכן אמר, ואילן דאיטלון, אלה העשירים שיש להם המון בסתר וגנוז בפנים, שזה הפירוש של הפסוק שאומר תוכן, תבן ותוכן, נכון? אין איתן? אז יש להם תוך האוצר תיבה, הוא גונז את ההמון שלו בתוך האוצר והתיבה, בכל מיני חשבונות בנקים, בכל מיני מקומות, אז יתקיים בהם הפסוק, ותוכן לבנים תתננו, וזה בעצם כספים שהם כספים הלבנים שיהיו בדור ההוא, שיצריכו לתת אותם למיסים. זה פשוט לא יאומן. כלומר, אם אדם קולט מה רבי שמעון מגלה לנו פה,
זה לא פשוט בכלל. זאת אומרת, אתה מבין שאתה תראה שאם אתה תומך בתורה, ואתה מחלק את הצדקה שלך כראוי, ואתה דואג שיהיה לך צדקה. חשבתי לעצמי, פגשתי חברים שלי מלפני 40 שנה, שלא זכיתי לקרב אותם תורה ומצוות. אמרתי, וואו, כמה הם הפסידו, כמה הם הפסידו. רק מצד העניין של הצדקה. לדוגמה, אני מדבר כבר על תפילות, ועל שבת, ועל טהרת משפחה, ועל הנחת תפילין. בואו נדבר מצד הצדקה. כשאנחנו מודעים לצדקה, ואנחנו משתדלים בלי נדר בעזרת השם, הופכים עולמות. אין יום בלי צדקה. אין כזה דבר אצלנו. אין כזה דבר יום שניגשים לתפילה בלי צדקה, לפני שחרית, לפני מנחה, ואם מדבקים פה בדלת אנשים שבערים החרדיות רבים פוקדים את הדלתות שלנו, אז אנשים אף פעם לא מוצאים אותם רקע. כמובן, יש לך סדר עדיפויות. כן? אתה לא מכיר, אבל אתה לא שולח אותו רקע. תן לו שקל, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, תלוי מה הסיפור, אתה מאמין לו, לא מאמין לו, כמה, אבל לא מחזיר את הרקע. אז תמיד זוכרים, כל היום אנחנו נמצאים במצב של צדקה. אני אומר, תראה מה זה, אז אני כבר 42 שנה חוזר בתשובה. אז 42 שנה, כפול 365 ימים, אולי אם זה קולט, בוא נראה עם הטלפון שלי, ימצא את זה רגע, בוא נראה, בוא נעשה איזה חשבון. בוא ככה, בשידור חי נעשה את החשבון שלנו, מחשבון, בוא נעשה כמה זה, 42 כפול, איך יצא לי 52? מה זה הדבר הזה? מה הכל? הנה, 42 שנה, כפול 300, בוא נעשה, לא 35 יום, נעשה, אתם יודעים מה, כאילו נוריד את השבתות, בעניינים, אבל גם בשביל שבת אנחנו נותנים בשביל שבת, אז זה לא משנה. קיצור, נעשה כפול 360, בסדר? 360 יום, אני מכפיל את זה, וואי. אז מדובר על 15,000 ימים, 15,120 ימים. 15,120 ימים. אין יום שלא ניתנה בו צדקה כמעט. לא היה כזה. אתם מבינים כמה? אתם מבינים איזה זכות? איזה זכות? בין אם זה שקל, בין אם חמש, בין אם יותר, בין אם זה כל אחד בסיפור שלו, זה בדולרים, או בזה. זכות מצדקות נוספות, והוראות קבע לכל מיני דברים ועניינים וסיפורים. וכמובן שעל פי ההלכה, קודם כל המשפחה הקודמת, המשפחה הקרובה לעזור בזה, אם זה הורים שנצרכים, אם זה ילדים שנצרכים, אם זה אחים ואחיות וכו' וכו'. יש סדר בהלכה, אבל דיברנו על זה פעם, או אם לא נדבר על זה פעם. קיצור, רק מצב הזה, תראו איזה הפסד. 15,000 יום ב-40 שנה, שבהם יום, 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 צדקות, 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 זה אנשים פשוטים כמונו, אנחנו לא גבירים, אני לא מדבר על אלפי דולרים ועניינים, אני מדבר על ביום יום, מצוות הצדקה לדוגמה. אתם מבינים מה זה? כמה הפסד זה, כמה חיוב יש עלינו, בעלותך את הנרות, להדליק כל יהודי שאפשר להדליק אותו, כי הוא מפסיד המון. מפסיד טהרת משפחה, מפסיד שבת, מפסיד הנחת תפילין, מפסיד שלוש תפילות ביום, מפסיד ברכות, מפסיד, מפסיד צדקות, מפסיד, איזה הפסד. כל יהודי שאפשר לקרב, כל יהודי שאפשר לזכות אותו באיזה מצווה, בעלותך את הנרות, תעלה אותו, תדליק אותו, שלב את עולם מאליה. ככה הרבי אומר, כמה זה חשוב, כמה חשוב להשתדל בדבר הזה, רבותיי. מצד אחד להיות שמחים שזכינו, מצד שני כואב לנו שלא זכינו, כן? יש לי אח, גדול ממני, זה איזה 4 שנים בול, ולא זכיתי. 42 שנה אני מנסה. לא זכיתי, לא הצלחתי, כמובן. זכיתי אותו בכל מיני מצוות, בעניינים, וסיפורים, וגם היה פה כמה פעמים שבתות, בעניינים, והנחת תפילין, ואחות, אבל, אם הוא היה מתחבר לתורה, היה שם אותי בכיס הקטן, כי הוא ממש חכם. אבל, אין מה לעשות, איך אומרים, העולם הזה קוסם לאנשים עם כל התאוות שבו, ושם את השכל בצד, ו... אין שכל, מה שנקרא. דעת חסרת, מקנית, אין לך כלום. כואב הלב. אומר הזוהר הקדוש, באותו זמן, קודם ביאת המשיח, יש פסוק שאומר, מה נאמר שם? שם שם לו חוק ומשפט.
וחוק אלו איסורים. והוא מפרש, ואלו הם בעלי ולומדי המשנה. אף כאן גם בהם מתקיים מה שכתוב, ויבואו מראתה. מה זה ויבואו מראתה? הם תחזור התורה שבעל פה להיות להם מרה, בדוח הקרא, ובעניות, זאת אומרת, יקשה עליהם לימוד התורה, בדוח הקרא, ובעניות של תורה, שיתקיים מהם הפסוק, מה שנאמר, וימררו את חייהם בעבודה קשה. מסביר הזוהר, מה זה עבודה קשה? הוא אומר, זו קושייה, יהיו להם קושיות, לא יהיה מי שיתרץ להם את הקושיות. ובחומר, כמו שאומר הפסוק, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר, בלבנים וכו' וכו', אז הוא מסביר כל דבר בנפרד. בחומר הכוונה היא לקל וחומר, שזה, הם לא הבינו איך לדרוש את התורה בקל וחומר. ובלבנים, מדובר, זה מרמז פה על ליבון ההלכה. הם לא יוכלו ללבן ולברר את ההלכה על בוריה. ובכל עבודה בשדה, מה שאומר הפסוק, אומר הזוהר, הכוונה היא לברייתא. הם לא יוכלו להבין את הברייתא, שזה משנה חיצונית, כראוי. וממשיך הפסוק ואומר, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך, זה תיקו. מה זה תיקו? תיקו זה ראשי תיבות, תשבי, יבוא, מתארץ, קושיות בבית, כן? אז אם כן, יישארו הרבה הלכות בתיקו, שאין, לא, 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 לא התלבן העניין, לא ברור העניין. עד שיבוא אליהו והוא יסביר לנו את הדברים האלה, הוא אומר, קודם ביאת המשיח יהיה משפט ואיסורים בין לעשירים ובין ללומדי תורה. כולם? יש לנו איזה עסק פה בעניין הזה, חוק ומשפט. אז רבי שמעון בר יוחאי פנה למשה רבנו, שנשמת משה רבנו שהתגלתה אליו, והוא פירש לו. מה שכתוב שם, שם לו חוק ומשפט באופן אחר, את הפסוק הזה. ואמר ראיה מאמנה, ראיה מאמנה, זה רואה נאמן, הרואה הנאמן, זה משה רבנו, הגואל הראשון. אז הוא אומר שהנשמה שלך, רבי שמעון בר יוחאי, היא מתנוצצת בתלמידי החכמים שנמצאים בכל דור. ושם בגלות נתקיים בך מה שכתוב, שם שם לו חוק ומשפט, זאת אומרת שההתלבשות של התורה העליונה בשישה סדרי משנה, שיש בהם קושייה ומחלוקת ומרירות, והוא מתמרמר בתוכם עד שמתלבן את ההלכה. ממשיך הפסוק ואומר, ושם ניסהו, הוא פרש שזה הכוונה היא לעץ הדעת טוב ורע, שמשם בעניין של איסור והיתר, מה מותר ומה אסור וכו'. זאת אומרת שעל ידי התורה שבעל פה, שזה בעצם המקור שלה, זה שישה סדרי משנה, אחר כך הגמרא באה ומברר את הדברים, אז התעלו התלמידי חכמים, מחמת זה שהם מתייגעים, מייגעים את עצמם בעסק התורה שבעל פה. כשאדם יושב ולומד תורה ברצינות ומשקיע בזה, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו, מחזיר לו. כשאדם נותן את עצמו ממש בלימוד ואכפת לו וכואב לו וזה, ולמה אני לא מבין ואני רוצה, וחוזר עוד פעם, יגעת ומצאת, תאמין, אז רואים תוצאות. אז אם כן, אז הם מייגעים את עצמם בעסק התורה שבעל פה. ובסודות האלו שהתגלו על ידך רבי שמעון בר יוחאי, ואז כתוב, וימתקו המים, זאת אומרת, כמו מלח, שהמלח ממתיק את הבשר, כך התמתקו והתיישבו בכוח הסודות שהתגלו על ידי רבי שמעון בר יוחאי, כל הקושיות והמחלוקות. תראו לכם הרבה דברים שבתורה שבעל פה, בנגלה, הם לא כל כך מובנים, יש עליהם קושיות, ברגע שלומדים, פנימיות התורה, זוהר הקדוש, חסידות וכו' וקבלה, פתאום מתחילים להבין דברים שבפשט, בנגלה, זה לא היה ברור, לא היה מובן. באים גם כמו שדוגמה, יש שער הגלגולים באריזה, כן? תוך הכתבים של האריזה, סדרה שלמה של איזה 16 כרכים. כשפתאום, אתה מתוודע לזה, פתאום אתה רואה שיורדים לך כל מיני קושיות, כי אתה לא יודע בסוד הגלגולים, כל אחד, אתה רואה מישהו מסוים שסובל. אתה לא מבין, הוא צדיק. אתה לא יודע את הגלגול הקודם שלו, ועל מה הוא בא לתקן בדיוק, ומה היה בכל הגלגולים האחרים, כי הרי התגלגלנו כמה וכמה פעמים, כמו שהסברתי פעם, מאז שחרב בית המקדש, כולנו נשמות מגולגלות, כולנו. חוץ מפעם בכמה דורות, כמו שידוע אדמו, לדוגמה, הבעל שם טוב העיד על הבעל התניא הקדוש, שהוא נשמה חדשה. אבל הרוב המוחץ, רבנים, צדיקים, מה שאתם לא רוצים, אפילו הבעל שם טוב בעצמו, הוא היה גלגול. אתם מבינים? כלומר, יש כאלה שמתגלגלים בשביל לבוא לעזור לדור, כל אחד בתפקיד שלו והעניין שלו. אבל כשיש לנו את הסוד הזה, את הידיעה הזאת של,
של תורת הגלגולים, אז אנחנו רגועים, כמו שהבעל שם טוב הסביר בעצמו כל מיני קושיות שאנשים לא הבינו על מה הילד קטן נפטר וזה וזה, ואז הסבירו שהיה צריך להשלים רק את השנים האלה, הוא היה פרפקט בגלגול הקודם, נשאר לו רק שנתיים לתקן, לכן הוא נפטר בגיל שנתיים, לא עלינו, ואתם מבינים? כלומר, הפנימיות של התורה מגלה את הדברים באופן שהקושיות מוסרות. לכן, מאוד מאוד חשוב ללמוד נגלה ונסתר, כן, את שניהם ביחד. יש כמה מראי חז"ל שבכלל לא מתיישבים רק על דרך הסוד, רק על דרך הסוד. הרבה מנהגים שאנחנו נוהגים הם באו מהזוהר, הם באו מדרך הסוד, כל מיני דברים. אז אם כן, כי מה הם אמרים של התורה שבעל פה, שהיא צריך להתייגע אליה, זה קשה, תורה שבעל פה זה לא פשוט, זה קשה. אדם צריך לדעת מראש, תורה שבעל פה קשה. אבל לא להתפעל, יש הרבה קשיים בחיים, ואנחנו מתמודדים איתם. אז מי שיקבל על עצמו עול תורה, וישב וילמד ברצינות, אז הוא פתאום יראה שיפתח לו שער שהוא לא חלם עליו. אז זאת אומרת, מה שטעמו תאמר בתורה מחמת הקושיות, על ידי הסודות, פנימיות התורה, חוזרים להיות מהתורה מתוקים, פתאום זה מתוק מדבש. באמת עשינו פה את הפירוש הזה של הזוהר הגאולה, יחד עם הבירור שנקרא מתוק מדבש. ומתוכה אנחנו לומדים את הזוהר הקדוש עם ההבנה הזאת וזה. אז אם כן, אז אומר לו הראיה מאמנה, משה רבנו, נשמתו שמתגלה אל רבי שמעון בר יוחאי שם בחבורה הקדושה. אומר לו, דע לך רבי שמעון, האיסורים והצער שלך, דהיינו הצער שמגיע לעוסקים בתורה, אז בסודות האלו שמתגלים על ידך, יהיו לך מתוקים, כי על ידי הסוד, ישיגו את מעלת האיסורים. קחו לדוגמה, אחד הבעיות הקשות שכואב לאנשים. נגיד, זוג שלא נפקדו. אישה שאין לה ילדים. הרי כולנו מצווים להיות בשמחה. איך אני אהיה בשמחה? אין לי ילדים. אבל אם אנחנו יודעים את הסוד הזה, שתורת רבי שמעון, הזוהר הקדוש, פנימיות התורה, והחסידות שמגלה, מבאר את הדברים האלה לעומק, מסבירים לנו, שיש פה עניין של גלגולים, זה לא עונש, זה לא עונש, אלא את המצווה הזאת הם קיימו בגלגול הקודם, בגלגולים קודמים, עכשיו לא באו לתיקון הזה, יש כל מיני תיקונים, כל מיני תיקונים. אנחנו באופן כללי אומר הארי הקדוש, אני עכשיו עובד על ספר ימים ולילות, דיברתי על זה בפעם הקודמת, ספר שנקרא נפלאות, אוצרות הגאולה. בעצם השם שלו המרכזי הוא אוצרות הגאולה. שאת כל הספרים שבואים פה מאחריי פה, ועוד כמה עניינים, הכל הוא מלקט בספר אחד. הכל בספר אחד יהיה ממש 1,000 עמודים. יהיה ספר שעוד אף פעם לא עשיתי כזה דבר, 1,000 עמודים אף פעם לא עשיתי, עשיתי 600, עשיתי 700, 1,000 עוד לא הגעתי, אבל בזכות החבר שלי שדוחף אותי לדבר הזה. ואז אני מחליט להוסיף מכל הצדיקים, הידועים שקשורים עם הקבלה בעיקר, כמו האריזה, הרמק, רבי משה קורדוברו, ואם ירצה השם גם כן, וגם הרמח"ל, וכמובן אם אתה בעל שם טוב, את רואי החסידות, אני כבר לא זוכר כרגע, והבאתי מה עוד, יש לי עוד כמה דברים שאני רוצה עוד להוסיף שם וזה, אז אני שקוע עכשיו עם האריזה, עם כתבי הארי הקדוש, שם רואים דברים, חבל על הזמן, כל, ככה מופיע בתניא, ספר תניא הקדוש, שבעצם כל אדם צריך להתגלגל, עד שיקיים, בכל הגלגולים, מאז שראה בית המקדש, נשמות מתגלגלות, עד שיקיימו את כל התרי"ג מצוות. אז זאת אומרת, מי שעכשיו כרגע, נגיד אין את העניין הזה של הילדים, לא צריכים להיות בצער, כי צריך לעבוד את השם בשמחה. איך? כי זה כבר תוקן בגלגולים קודמים, זה כבר היה. זה כבר היה. ייתכן שהיית בגלגול הקודם, אמא ל-14 ילדים, 15, 5, לא יודע כמה. עכשיו לא בשביל זה בא. לכן כן תהי שמחה. כן, להיות בשמחה. שברוך השם, מה עיקר העניין כמו שמופיע באיגרת הקודש בתניא? איגרת י"א, אני ממליץ לכל אחד ואחת ללמוד את זה הלוך וחזור, זה גם סגולה לרפואה, לחולים, לומר להם את זה כל יום, כל יום, כל יום, להקריא להם את האיגרת הזאת. זה מופיע בחלק הרביעי של התניא קדישא. היא מתחילה במילים איגרת י"א, של האדמו"ר הזקן בעל התניא, להשכילך בינה. כי לא זו הדרך ישכון אור השם, להיות חפץ בחיי בשרים ובנה וזנה.
מי שרוצה, יש עושר יותר גדול בעולם מאשר לזכות לאור השם, מי שמבין עניין? מי שיש לו את אור השם, חסר לו משהו? לא חסר לו כלום. אבל מי ששקוע בבנה חי מזונה, דהיינו ש... איפה הזיווג שלי? איפה הילדים שלי? איפה הפרנסה שלי? איפה הבית שלי? איפה הזה שלי? איפה הבריאות שלי? איפה... שקוע בדברים האלה שמטרללים את כולנו, בנה חי מזונה, אז אם חסר לו אחד מהדברים האלה, הוא לא שמח. אז איך נקיים את העניין של עבדות השם בשמחה? ואיפה נקיים את העניין תחת אשר לא עבדת השם וככה בשמחה וטוב לבב? חייבים להיות בשמחה תמיד. אז זה לא, זה אומר זה, שזה, איפה, הזוהר, מי זה בעלתניה? שמי שכאילו הוא שמח רק אם הולך לו הקלף כמו שהוא רוצה, מתקיימים כל מי שלא תיבלו טובה, הוא מהערב רב. שלגרמי הוא עבדה, רק למה שמסתדר להם אישי, לפי זה הם שמחים, לא מסתדר, לא שמח, אני עצוב. אומר, זה כפירה. אני יכול לתת לך בדיוק כרגע מה שאתה צריך כרגע. ואם היית צריך עוד משהו, אני אתן לך את זה. אל תדאג, הבוס לא הלך לישון. הוא נמצא פה איתנו, חי, נושם, חי וקיים. אז לכן, אז תראו כמה חשוב ללמוד תמימות התורה. כשלומדים תמימות של התורה, פתאום מסתדרים כל מיני דברים למיניהם. כי על ידי הסוד ישיגו את מעלות האיסורים. וכשהאדם משיג את מעלות האיסורים, ישמח בהם. ישמח בהם. ויעדרו לך ויעזרו לך כל הצרות שעברו עליך כמו חלומות שעוברים ואינם. ראיתי איזה דבר נפלא בליקוט הזה שאני עושה עכשיו בחסידות, אני לא זוכר מי זה היה, אני לא זוכר כרגע מי זה היה מרוב חומר שאני מתעסק איתו כל לילה ויום. אומר, איך אומר שיר המעלות בזה? משום השם היינו שמחים. הגדיל השם לעשות עמנו, הגדיל השם לעשות עם אלה, היינו שמחים. אז הוא אומר, מי זה הצדיק הזה, כי אני לא זוכר? הוא אומר, למה השם הגדיל לעשות עמנו? למה השם הגדיל לעשות עמנו? בגלל שהיינו שמחים. הנה קיבלתם פה עכשיו עצה וסגולה. אתם רוצים שיהיה לכם מה שאתם צריכים, שיהיה לכם לפי דעתכם? תהיו שמחים. הגדיל השם לעשות עמנו. למה? כי היינו שמחים. לשמוח במה שיש, לשמוח, להודות ולהודות ולשמוח. איך אומר הפסוק, כל יום אומרים את זה בתהילים, למד ג' אם אני לא טועה, פרק למד ג', אומר שמה, אנחנו אומרים את זה כל יום בשחרית, כל יום בשחרית, אומרים את הפסוק הזה שמה, לא שמים לב ברוב פסוקים שיש שמה, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. אתם מבינים? שמחה וביטחון. אם יש ביטחון בהשם, שמחים, לא דואג. השם יודע ממני, זה בטח לטובתי, לשמוח. וברגע ששמחים, טק, המתפתקים הדינים, ונהפך הכל לטובה. אז אם כן, אז כל הדברים האלה, כל הצרות יעברו פתאום, ברגע שהוא שמח בהם, אומר, מה, אז יש פה טובה, מוסתרת. אמרתי לכם, תלמדו את האיגרת הזאת, איגרת י' בעלתניא קדישא, אז תבינו שם, זה סיפור שלם, אולי נלמד את זה פעם ביחד. אז... כל ההצהרות יעברו כמו חלום, אומר הזוהר, וחלום, כשהופכים את האותיות של חלום, חלום, כותבים אותו לא עם וב, ח' ל' מ', תהפכו את האותיות, יש לכם מ' ל' ח', מלח. מה עושה המלח? המלח לוקחים בשר, ושמים על זה מלח, ממליכים אותו. אז המלח הזה, החלום, הופך להיות מלח, שממתיק את הבשר, את ה... ואז האיסורים מתבטקים גם כן במלח, ש... כמו מלח, יהיו כמו חלום כזה, כמו שחזל בערוץ זה מסכת ברכות דף עמוד א', אבל הרשעים יחזרו האיסורים כמו מלח סדומית. מלח סדומית זה מלח שאם חף שלום נוגע בעין, הוא מסמא את העיניים, הוא מעבר אותם. לכן אנחנו עושים מים החולים חובה בכל סעודה, זה יש בזה איזה סוד, למרות שבימינו כבר אין מלח סדומית, בכל אופן מקפידים על זה לעשות מים החולים חובה בסוף כל סעודה. אומר ככה, כי לא ישיגו הרשעים, האיסורים יעשו, יהיו להם כמו מלח זומית, וזה מעבר את העיניים, הם לא ישיגו את מעלות האיסורים בחבלי משיח, והם יבעטו בהם ויצאו מכלל ישראל. קיים בהם מה שכתוב, ועיני רשעים תכלנה. הם לא יזכו לראות בטוב של השם. בעניין הזה יעשה כבר יכול לנסות בהם את ישראל לראות האם הם יעמדו באמונתם, ואת זה יתבררו ויתלבנו. מי זה תינוקות שנשבו
שהם ודאי יעברו לצד הקדושה, ומי זה ערב רב, שהם לא שייכים לקדושה, והתבררו והתלבנו. אומר הזוהר הקדוש, ואינון ערב רב השיעיה, אותם הערב רב הרשעים, יתקיים בהם לפני ביאת משיח, שאנחנו בכל רגע מצפים לבואו, וכל מה שאנחנו עוברים כל הזה, זה סימנים שהנה, הנה, זה משיח בא. אז אומר, מה יתקיים בהם באותם רשעים הערב רב? כמו שכתוב, התבררו והתלבנו והצרפו רבים והרשיעו רשעים. אז יהיה כזה בירור. מה זה? זה עכשיו, אנחנו נמצאים בקטע הזה עכשיו. עכשיו מתקיים הבירור הזה, רבותיי, אנחנו נמצאים בסרט הזה. אנחנו כרגע נמצאים בעניין הזה. בירור הגמור של כל הבחינות שיש בישראל. תינוקות שנשבו יחזרו לאמונתם, יחזרו לדתם, יחזרו בתשובה. והערב רב שהם לא שייכים אלינו אלא הם זרע עמלק, הם התבררו מאיתנו. והוא אומר, התלבנו, אלו הם בעלי משנה שהתבררו על ידי לימוד התורה, והצרפו, אלו הם זרע קודש של שאר העם שהתבררו על ידי מצוות ומעשים טובים וצדקה. זהו שכתוב, וצרפתים כצרוף את הכסף, דהיינו על ידי הכסף שנותנים לצדקה, והרשיעו רשעים, אלו הם הערב רב שיצאו מכלל ישראל. אז אם כן, פה עצרנו, רבותיי, אנחנו רק למדנו קטע מתוך הספר זוהר הגאולה, שהוא יהיה כלול בתוך הספר הבא, אוצרות הגאולה, ולא סיימנו. אולי אתם יודעים מה, בואו נסיים את הקטע, עוד קטע קטן, יש לנו פה מתוך הקטע הזה, ובזה נסיים את השיעור. ומה שכתוב אומר הזוהר, והמשכילים יבינו, מי זה המשכילים? אלו הם מראי קבלה, בעלי הקבלה שעוסקים בסודות התורה, שנאמר בהם, והמשכילים יזירו כזוהר הרקיע. הם אלו שמשתדלים בזוהר הזה, שאלו שעוסקים באור הזה, הנקרא ספר הזוהר, שמייגעים את עצמם להבין את עומק דבריו, וזה הוא כמו תיבת נוח הזוהר. כמו שתיבת נוח לא זכו להיכנס בה אלא רק מעט, נוח ובנה וכו', כך לא יזכו להיכנס בהבנת ספר התורה אלא רק מעט. זה, וזה שאמר שמתכנשים בו, שנספים בו שניים מאיר, שבעה מן המלכות, כלומר מכל מדינה, ולפעמים כשאין זכות בדור, אז רק אחד, ממש מעטים, אחד מאיר, שניים משפחה, המעטים שזוכים להבין את ספר הזוהר. כי באלו שיזכו להבין בספר הזוהר, יתקיים במה שכתוב, כל הבן הילוד, זאת אומרת כל השמות שנולדות, מהשכינה הקדושה, אמא קדישה, היאורה תשליחו. אז מה זה, הוא דורש, מה זה היאורה? אורה זה אור השם. היאורה, אור השם, וזהו האור של הספר הזה, של ספר הזוהר הקדוש, שיזכו לראות באורו. והכל הוא על סיבה שלך, בכוח שלך רבי שמעון, כי אתה מתלבש בנשמות שתלמידי חכמים, היה מאמנה, משה רבנו וכו', מתגלגל בכל דור ודור בתלמידי חכמים. שיהיה לכולכם כל טוב ונזכה בעזרת השם עוד הלילה, עוד היום, בקרוב ממש לגאולה האמיתית והשלמה את המשיח צדקנו, ונשתמע בעזרת השם בשיעור הקבוע, אם ירצה השם, בשבוע הבא, יום חמישי מ-9 עד 10. כל טוב, בשורות טובות, גאולה שלמה בקרוב ממש. יישר כוח, כבוד הרב. תודה רבה ושבת שלום. שבת שלום.